שלום לכולם, סרטון בנושא הורדת אוויר בגלגלים, למה צריך את זה ואיך. ברכיבי שטח שיש להם צמיגי שטח מתאימים ולא צמיגים רכים, מורידים אוויר בגלגלים, בארבעת הגלגלים. אז בדיונות מורידים אוויר כדי לשפר את האחיזה של הצמיג עם החול על מנת שלא יתחפר, ובשטח קשה או CE מורידים אוויר כדי שלגלגל יהיה יותר קל לטפס על אבנים וסלעים, וגם שהצמיג יספוג חלק מהמכה של האבנים, ואז לא תרגישו את זה בתוך הרכב, ואז הנסיעה היא יותר רכה. בסרטון אני מסביר ככה במהירות, אז אני קורא לכל האביזר הזה וינטיל, אבל למעשה הוינטיל עצמו בנוי מגוף הוינטיל ומחלקים פנימיים כמו שנראה בהמשך. בסרטון שעשיתי, אני כל הזמן אומר וינטיל ווינטיל, אבל בגדול הוינטיל שמחובר פה לג'אנט, אוקיי? הוא בנוי מהגוף הוינטיל, ובפנים יש שסתום. זה שסתום שהוא מתברג למעשה, והוא חד כיווני. אפשר להכניס אוויר, אבל ברגע שיש לחץ, הוא לא נותן ללחץ לצאת, וכמובן שמים פקק פלסטיק או מתכת, זה לא משנה, כדי לעשות הבטחה נוספת, שאם יש קצת דליפה שלא יצא אוויר. שלום לכולם. זה הבייבי שלי. אני רוצה להראות לכם סרטון איך מורדים אוויר בגלגל כשאתם נכנסים לשטח או נוסעים בדיונות. זה דבר מאוד חשוב, לא משנה כמה הנפח של הגלגל שלכם, מה החתך שלו, כשנכנסים לשטח צריך להוריד אוויר, ואני אראה לכם באמצעות מה אני עושה את זה. זו ערכה שקניתי באלי אקספרס, אפשר לקנות אותה מן הסתם גם פה בארץ. אוקיי, אז יש לנו פה מין שעון שיש בו PSI ובר, זה הלחצים שאתם צריכים לבדוק ברכב. יש פה איזשהו הסבר כזה, איזושהי שקית, ועוד כמה אביזרים שאתם יכולים באמצעותם להוריד אוויר. אוקיי, וכמה פקקים ספר. אז תכף פה מישהו יעזור לי ונראה לכם איך מורידים את האוויר במהירות. באופן כללי, אם אין לכם את הערכה הזאת לא קרה כלום. מה שעושים בדרך כלל בשטח, מוציאים פשוט את הפקק, אם יש לכם שעון מה טוב, אם לא, פשוט נותנים לחיצה פה באמצע עם איזה גפרור או אבן. גפרור או אבן, מודדים בכל גלגל בערך דקה, ככה מודדים כל הגלגלים שהלחץ האוויר יהיה, הורדתם אותו לחץ אוויר בכל הגלגלים. אבל זאת ערכה הרבה יותר קלה, תכף נראה איך היא עובדת. אז כמו שאמרתי, זה השעון, אתם רואים? יש פה שנתות, מה שהפנימי, השנתות הפנימיות זה בר, השני זה PSI. אוקיי? השעון מחובר עם צינורית, זה איזשהו אביזר כזה מוזר קצת, תכף נסביר איך הוא בנוי. יש פה פשוט הברגה, זה מתחבר על הוינטיל, זה מתחבר על החלק הפנימי שלו, אתם רואים? ופותחים באמצעותו את הוינטיל. אחרי שפותחים אפשר פשוט לפתוח לגמרי ולהוציא אוויר. תראו איך זה נראה. הוצאתי את הפקק, תתמקד פה על הפקק. עכשיו אני פשוט מבריג אותו, פשוט מבריג, כמו פקק רגיל. את החלק הזה, רואים? את זה. את זה, לא את זה. את זה, מבריג אותו. עכשיו זה נעול, אוקיי? עכשיו את החלק הפנימי אני פשוט נותן לחיצה ופותח. מה שקורה כרגע, את הקונוס הזה מכניסים עד הסוף שלא יצא אוויר, את זה דוחפים עד הסוף ופשוט מסובב. מה שהוא עושה, הוא מוציא את הוינטיל מבפנים. רגע, נתפוס את זה ככה שיהיה נוח, ככה. אני יכול לראות מה הלחץ עכשיו. נעשה את זה בצורה כזאתי. אתם רואים כרגע יש 30 PSI, אתם רואים פה 30 PSI. אני רוצה להוריד, פשוט מושך את הקונוס הזה החוצה ובודק בחזרה. אתם רואים ירד עכשיו לקצת יותר מ-25. עכשיו יש לנו בערך 25. אוקיי? מורדות קצת. רואים, זה מוריד ממש בצורה מהירה.
אחרי שסיימתם, הגעתם ללחץ שאתם רוצים, פה יש קצת יותר בערך 22, משהו כזה, בערך 22, סוגרים בחזרה את הוונטיל. זה הידית, סוגרים בחזרה את הוונטיל, סוגרים, ופשוט מוציאים אותו. רגע, אני אסביר עוד פעם. פה זה הוונטיל בגדול, כל היחידה הזאת שתפוסה בג'אנט. בתוכה יש וונטיל קטן שאנחנו פשוט למעשה עם המכשיר הזה פשוט מוציאים אותו החוצה לגמרי, ואז האוויר יוצא הרבה יותר מהר ומחזירים אותו בחזרה. שימו לב, לא לנסות להוריד אותו, יש כל מיני ברגים שאפשר להוציא וכאלה, תיזהרו, כי אם זה יעוף לכם בשטח ואין לכם ספיר, אין לכם איך פשוט אחר כך לנפח את הגלגל, אז תיזהרו. וכמובן אחרי שסיימתם, תסגרו את הפקק. יש גם אביזר כזה בצורה כזאת או אחרת, יש כל מיני סוגים שאפשר פשוט לדחוף אותו לתוך הפייה של הוונטיל ולשלוף את השסתום, ואז ככה להוציא את האוויר בצורה מהירה ולהחזיר שצריך. הבעיה שבשיטה הזאת השסתום הזה יכול לעוף בשטח, ואם אין לכם את השסתום הזה תהיה לכם בעיה לנפח בחזרה, ולכן אני לא ממליץ על השיטה הזאת. אם אהבתם, שמנו לייק, שתפו, הגיבו, ירשמו לערוץ בסרטונים בכל מיני נושאים. יום טוב.